אתמול פנה אליי מישהו ואמר לי שהוא עוקב אחריי ברשתות, הוא רואה את הסרטונים שלי, הוא הסביר לי שהוא מדריך אנשי מחירות בתחום מסוים, אבל מחירות זה מחירות, ושאל אותי בעצם עם כל התובנות האלה מעולם הנומרולוגיה, האם את יכולה ללמד אותי, אולי ללמד את אנשי המחירות שלי, איך לעשות מחירות יותר נכונות, יותר מוצלחות, דרך הנומרולוגיה. והרי, ואתם מבינים את זה, לא בהכרח לאיש המחירות יש את תאריך הלידה של הבן אדם שאותו הוא הולך לפגוש ושלא הוא הולך למכור. נכון, אבל מה כן יש פה ואפשר לעבוד איתו? זה תאריך הלידה שלכם. תאריך הלידה של הבן אדם עצמו שמוכר יכול לתת לי שלל פרטים ואינפורמציה שבעזרת השימוש בתאריך הלידה שלו אני אוכל ללמד אותו ולדייק איתו מה הוא עושה נכון, מה אולי הוא עושה פחות נכון, ובגדול איך לשפר, כי זה בסוף מה שאנחנו רוצים. אז אם גם את רוצים לעשות מחירות טובות יותר, רוצה להבין אולי דברים שפחות עובדים לכם, דברים שאתם מזהים שצריכים תיקון, שצריך שפשוף מסוים, אפילו אם אתם בעלי עסק, לא רק אנשי מחירות, רוצים לדעת לעבוד עם הצוות שלכם, דרך עולם הנומרולוגיה אפשר לעשות המון גם בתחום העסקי. אז שמי יעל קגן, אני עוסקת בטיפול, אבל אני גם מאסטר בנומרולוגיה. השילוב של השניים עולם ומלואו. אז אם מעניין אתכם יותר, תכתבו לי.